שמענו בבית, שלום לכולם ושבוע טוב. שלום, שלום ושבוע טוב. היום יהיו כאן כל הפינות האהובות. אני אין לי ברצת בית ספר, למה לא קנית לי? האחד רוצה ללכת לשים את הדברים אצל אחותו, השני לאחיו, אני אצריך זה, אז נחכה עד שכולם יגמרו. הוא דואג לתיק שלו, הוא רוצה לשים במזכירות, אז אנחנו יושבים ומחכים שכל הסידורים יגמרו. מה לעשות? המקור, בלי שום קשר לציפור אני הראשון שכל אחד ממכם יזכור אלוהים ישמור, האור רותח כמו קיטור לא מחכה בשום תור, יש אחותך כמו מסור תזכור, סנדה חכם לא הולך יחף איש המערות לא מפחד מהטלסה שולף תעשייה שלמה מהמרתף נושף לכם בעורר לא אל תתבלבל מאחורי האור עומד אח שלי הצל תתפלל שהקרטל של ישראל אומר חיים מסובכים אבל אל תתעסק עם מוות מה? מי לוקח היום, הבנים או הבנות? אני הבנים! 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 מסיבי, ה-MC אולטימטיבי, כל כך פרובוקטיבי, איך שתראי אותי תרטיבי משמיעים אותי ברדיו באופק כל כך אינטנסיבי שהצל הפך להיות MC רדיו אקטיבי עכשיו ממה חבר'ה, שקט, אתה לא נכנס לאולפן חבר'ה, אני גלי, ואני אהיה איתכם היום כל היום, זה הזמן לעשות יש אתם באתם לאולפן החי של ערוץ הילדים באותה שנייה שמצלמים זה מה שכולם רואים בבית אין עריכות, אין הקלטות, אי אפשר לשנות את הפשלה, כולם בבית ראו את הפשלה הזאת לא לעשות תנועות מצחיקות כמו לחטט באף וכל מיני כאלה דברים בסדר? לא לעשות תנועות למצלמה המנחים, אתם תחשבו שהם משוגעים והם מדברים על עצמם הם לא משוגעים, לא מדברים על עצמם יש להם מעין אוזנייה באוזן שהבמאי העורכת מדברים איתם מלמעלה אני חושבת שהרבה יותר מגניב להיות בערוץ הילדים ולראות תוכנית טלוויזיה ושרואים אתכם בטלוויזיה מאשר לראות תוכנית טלוויזיה שבמילא אתם רואים כל יום ובמילא גם בטח מקליטים לכם בבית המנחים שלכם להיום הם אני הולכת, אני תכף חוזרת אוקיי
הם רודריגו גונזלס וסוקי צדקה. כשאני עושה ככה, כולם מפסיקים, אני לא רוצה שהצלם בדיוק יצלם אותך ולראות אותך לבד בבית. לא נעים, בסדר? עוד פעם. יו, זה הפינאלי, סבלימינלי, ריקלי, נתקלי. נכנסתי למשחק, למה המשחק אוניברסל, לא נורמלי, זה בא לי, היפ-הפ אורגנל. אוכל את כל המתחרים ותקרא לי קניבל. כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון. כל שיר נהיה הימון, אני האור מציון, ואין לי מחירון. אז שכולם יפלו, אני אהיה כאן אחרון. סאר, מרו מרו, נאמבר וואן, איצ'יבן. לא בזרם של כולם, אבל בזרם של אדם. אני מטורף, כמו קפית של קוקאין, אבל חכם. שם טבסקו על קנדום, בנות אומרות שאני חם. אם נרטבתי, בחיים אני לא מחליט. ואם רציתי, אצלי אמן הייתי מעביד. אז תבין, חוקים עליי לא תופסים, עובדה אני לא איתום, אבל כולם קונים ומחזיקים. ואומר לו את התשובה שהוא והבנים החליטו? בסדר, שקט, שהוא והבנים החליטו? לא עכשיו, עוד מעט, בסדר? עכשיו שאלת הסקר, חבר'ה? היא אחראית על זה ואתה? להיות אחראי שהוא מקבל את הלוח ככה, בסדר? מפה, 100 בנים, באיזו כוכב יאיר? שאלנו כמה בנים אוהבים לאכול סמבוסה? ואני יכולה לספר לכם שרק 30 בנים אמרו שהם אוהבים לאכול סמבוסה. שני הבנים בחזרה קיבלו את הנקודה. משמיעים אותי ברדיו באופק כל כך אינטנסיבי שהצל הפך להיות MC רדיו-אקטיבי. עכשיו דממה, הצל על הבמה כל כך חם שהקהל בה הם קדם הגנה. אני כל כך מחתרתי שהשטן מפיק אותי, מקיף אותך בקול שלי. סראונד סאונד דיווידי עם סגנון ייחודי, אגדי בלעדי. הצל זה אני חתום ב-TACT. אתם לא צריכים לבזבז את האנרגיות, בסדר? היא מעריצה את... את מי את מעריצה? אסתיה היא מבינתו ואוהבת בעלי חיים, יש לה כלב, חתולה, טוקי ודגים. קבלו את חן וקשי! הנציג של הבנים שונא מלפפונים, אוהב המבוגרים, ותאמינו או לא, הוא ממש לא אוהב כדורגל. קבלו את... מי מהשלושה החליק, שימו לב, על קקי של כלב? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, יש? יאיר. יאיר, האם זה נכון? יאיר, האם זה נכון? ספר לנו קצת, מה ההרגשה? השאלה היא, אליאור, יעל ליפשיץ או רוני? למי מהשלוש יצאו בועות מהאף? תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש. יש תשובה? מי? רוני. רוני, האם זה נכון? לא.
שאלה מתקילה. זה סתם שאלות, לא אמיתי. זה סתם שאלות. כמו של האדם שהוציא את הטלפון. בן, גן או אלברט איינשטיין. 10, 9, 8, 7. יש תשובה, יש תשובה. אלברט איינשטיין. האם זה אלברט איינשטיין? לא נכון, זה בן. לא נורא. בסדרה אהבה מעבר לפינה, מי חברה של יהודה לוי? אחד, אלונה. רגע. אחד, אלונה. שתיים, קרן. שלוש, עדן. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש. יש תשובה? תשובה, יש תשובה. כן. האם זה נכון, חן? כן. יפה, עוד נקודה. תגידי, סופי, גנבו לך פעם משהו? כן, כן. פעם אחת בכיתה ו' ויצאתי עם הבן הכי הכי חמוד בשכבה. יפה. ואז איזו יפיופה אחת מהכיתה המקבילה נפנפה קצת בשיער שלה וגנבה לי את החבר. תוך יומיים הוא כבר היה אצלה. וואו, סיפור מרגש. כן. אבל לא לזה התכוונתי. תראי, אני רציתי לספר לך איזו ידיעה שקראתי בעיתון לפני שבוע. מה קראת בעיתון? גנב אחד, גנב צ'לו, שולה 3.5 מיליון דולר. אבל הגנב כנראה לא ידע. אני ורודריג רוצים לראות ביחד חברים לנצח. אנטוני פארקר, 3, דרג שרקר. אני אשתה יכול יותר מדי. שאלת הסקר שלנו, ובואו נראה את התשובות
לסקר שלנו, והרוב, 63% בעצם לא נשארים אחרי הצלצול. אז מורות, תתחשבו בתלמידים, תלמידים תתחשבו במורות. עכשיו, חברים, תחזרו אלינו. עכשיו, אתה יודע מה יש? עכשיו, ממש עכשיו. בנים בנות. בנים בנות. תהיו איתנו. תחזרו, חברים. ביי. מה קורה, בנים? מה קורה, בנות? מה קורה, בנים, בנות? וואו! בנים ובנות ביחד זה מושלם. יום ראשון ומשחק ראשון בשבוע של בנים ובנות עומד להתחיל. אני כבר מנחשת מי תהיינה במקום הראשון! גם לי יש כבר ניחוש. בכל מקרה היום נמצאת איתנו כיתה ד' אחד מבית הספר אלון בגבעת שמואל. זכו במקום ראשון בצעדת היישוב. בשבועות אחר הצהריים הם נוהגים לבלות יחדיו, והשנה הם לוקחים חלק בפרויקט של בית הספר, שבו מוצגים זמרים ומלחינים ישראלים על קלפי משחק. וואו, ובואו נקווה שהם ירצו לבלות יחד גם אחרי המשחק. סופי, לא צריך להתרגש, זה רק ספורט. מי הנציגה שלכן לתחרות? רודריגו, תקשיב, היא מעריצה אסקיאל מפינת אור, והיא אוהבת בעלי חיים, יש לה כלב, חתולה, טוקי ודגים. קבלו בבקשה את חן בקשי! משהו מאוד מאוד מעניין אותי זה איך החיות שלך בבית, הם חיים בשלום אחד עם השני? כן, הם מרחים אחד על השני. הכלב והחתול לא רודפים אחד אחרי השני, הכל בסדר? אני שמחה לשמוע. אוקיי, אז בואו נכיר את הנציג של הבנים. שונא מלפפונים, אוהב המבורגרים, ותאמינו או לא, הוא ממש לא אוהב כדורגל. קבלו את סי! אז מה, סי? מה אתה שונא יותר, מלפפונים או כדורגל? מלפפונים. מלפפונים? טוב, בסדר, אוקיי. יפה, אז, יפה. טוב, יאללה, מספיק עם העבודה, בואו נעבוד. אם נדבר, לא יהיו מעשים. נכון, אז נכון. אז בואו נתחיל, כולם מוכנים? מתחילים! בנים ובנות ביחד זה מושלם. בנות יקרות ויפות, אתן יכולות לזכות בנקודה ראשונה במשחק הזה, אם תדענה את השאלה הבאה. בנות, שנסו מותניים. אני מתכונן. כן, רון, עמית או יאיר, מי מהשלושה ישן לילה שלם? ישן, סליחה, מי מהשלושה ישן לילה שלם מתחת למיטה? עמית, עמית, עמית. יש תשובה, יש תשובה, יש תשובה. יש תשובה, יש תשובה. יש תשובה? לא. בבקשה. עמית. שש. עמית? לא. האם זה נכון? זה לא נכון. לא. האם זה יאיר? לא. האם זה רון? כן. אז רון, מה זאת אומרת? באיזשהו לילה, לפני כמה שנים, נרדמתי ממש מוקדם, לפחות בצהריים, ואני כל הזמן מטולטל בלילה. נפלתי מהמיטה, התגלגלתי מתחתיה. תודה רבה, רון, תיזהר פעם הבאה, אולי כן, תיזהר פעם הבאה. או משהו. אוקיי, יפה, בנים יפה. להתכונן. אני מקווה שאתם ערים ותקשיבו טוב, זה הולך להיות קשה. אליאור, יעל ליפשיץ או רוני, מי מהשלוש אכלה גיר? 9, 8, 7. יש לנו תשובה, יש לנו תשובה. רוני. רוני. רוני, האם זה נכון? לא. רוני, זה לא נכון? לא. אז מי אכלה גיר? אולי יעל? אני. את אכל? יעל, מה פתאום? אין לך אוכל בבית? לא, החזקתי גבינה עם לחם עם גבינה, והיה לי בדיוק גיר ביד, ורציתי לצייר על הלוח. אז הצבעים בלבלו אותי, אז... כן, גבינה וגיר זה בערך אותו צבע. אז פשוט במקום להכניס את היד עם הסנדוויץ', הכנסת את היד עם הגיר. את יודעת, אומרים שזה לא בריא. זה עושה חום, לא? יש לך איזה בחילות או חום או משהו? לא. הכל בסדר. כן. יופי, תודה לאל. אוקיי, אל תנסו את זה בבית, חברים יקרים, זה ממש ממש לא טעים ולא בריא ולא כלום. טוב, אז המצב הוא 0-0, אבל לפני שנמשיך, אתם, הצופים בבית, כמו שאתם יודעים, יכולים להכריע מי ינצח. כן, וזה מאוד פשוט, תיכנסו למקום האמיתי בכפתור הירוק בשלט, או באתר האינטרנט שלנו, והצביעו עבור הקבוצה שבא לכם שתזכה. הצביעו והשפיעו, אבל עכשיו בואו נעבור לשלב השאלה המתקילה. בנים, מה אתם שואלים את הבנות?
מי משחקני הקבוצה של מכבי תל אביב וכדורסל קלה שלושה בשתי השניות האחרונות ובזכותו מכבי תל אביב עלתה לפיינל פור? 1. גור שלף, 2. אנטוני פארקר, 3. דריק שרפ. כן, דריק שרפ, אנטוני פארקר, או גור שלף. יש תשובה? יש תשובה. כן. מספר 3. מספר 3. מספר 3. דריק שרפ. האם זה נכון? נכון. יש תשובה. לא נורא, בנים. עכשיו, עכשיו, הבנים צריכים להיות מאוד מאוד מרוכזים. בבקשה, מה השאלה שלך? איזה מבין שלושת השירים הבאים שרה הזמרת מאיה בוסקילה? 1. סופרסטאר, 2. אם אתה או אם זה היא, 3. הלב. 10, 9, 8, 7, 6. מה התשובה? 2. לא. כן, זה ברקע מה ששמעת עכשיו, רודריגו, זה השיר של מאיה בוסקילה. אני ידעתי את זה. בנים, לכו תקנו את הדיסק, דיסק שווה במיוחד. כן, אחלה. כן, רודריגו, אנחנו... טוב, בכל מקרה, לא נורא, אבל זה רק בתחילת המשחק, אפס לבנים, נקודה לבנות, ואנחנו עוברים לשאלת הסקר. בבקשה. בנים ובנות ביחד זה מושלם. ערכנו סקר בקרב 100 בנות מגבעת שמואל ושאלנו אותן כמה בנות מעידות על עצמן שהן אוהבות לצפות בטלנובלות. יקירים, 100 בנות, הזמן שלכם מתחיל עכשיו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. והזמן שלכם נגמר. בנות, אתן אומרות ש-95 בנות מעידות על עצמן שהן רואות אלינו. סופי, יש לי הפתעה בשבילך. כן? שר, ספר להם כמה בנים אומרים. 95. 95. גם הבנים אומרים? וואו, אז יכול להיות שיהיה לנו פה שוויון, אבל בואו נראה קודם מה התשובה. טוב, עכשיו אנחנו יכולים לספר לכם שגבעת שמואל, כמה מפתיעה, 97 בנות, לא מוותרות על טלנובלות, לעומת 3 בלבד, מעבירות ערוץ כל פעם שנתקלות באופרת סבון. יפה. אז זה אומר שהייתם מאוד מאוד קרובים, וכל אחד מהקבוצות מקבל נקודה. נקודה. כל הכבוד. אוקיי. אז כבר שאלנו שאלות וכבר ניחשנו ניחושים. אני מזכירה לכל הבנים והבנות בבית שאתם יכולים להשפיע על תוצאות המשחק. בעד מי אתם רוצים להיות, הבנים או הבנות? הצביעו במקום האמיתי, או באתר האינטרנט שלנו, ועכשיו... בואו נעבור למשחק הג'נגה! בנים ובנות ביחד זה מושלם. זהירות רודריגו, בזהירות שלא תפיל לנו את הג'נגה. אני כל פעם מתרגש מחדש, כל פעם שאני סוחב את זה. רגע, לאט, סופי, לאט. זהו, זהו, אנחנו בסדר, אנחנו בסדר. אוקיי. שלום למאי. מה שלומך? שלום לרון. את מוכנה? כן. רון, אתה מוכן? כן. אתה מתרגש? קצת. אוקיי, אבל בכל מקרה, מה היא מתחילה לדעתי? כן, לא כן, סופי. כן, מה היא מתחילה? אתם, את החוקים אתם מכירים, נכון? כן. יופי. אוקיי, מצוין. כל אחד מאיתכם מקבל 15 שניות להעביר לבנה אחת למעלה, אוקיי? מאי? סך הכל 2.5 דקות. הזמן שלך מתחיל עכשיו. מאי, קדימה. עוד 3, 2, 1. משחק הג'נגה הסתיים מאוד מהר הפעם. באמת הסתיים מאוד מאוד מהר. לא נורא, לא נורא, לא נורא. ולדעתי מצב הנקודות הוא... עכשיו לפי דעתי יש... שוויון 2-2. יש לנו שוויון? יש לנו שוויון 2-2. אבל הכל עוד יכול להשתנות בזכות ההצבעה של הצופים בבית. אבל נראה לכם את זה רק אחרי שנזכיר שהקבוצה שתנצח תקבל כרטיסים לסרט ילדות רעות. בנות, אתם מאוד אוהבו את הסרט. בנים, אתם תוכלו ללמוד משהו קצת על העולם המעניין והגדול של הבנות. אולי באמת נראה להם סרט קצר. שירו כמה שהסרט הזה מדליק. קטע קצר קצר מהסרט, בבקשה. בואו תראו. And he's with Taylor Waddell. I heard they're going out. Wait,
Jason's not going out with Taylor. No, he cannot blow you off like that. He's such a little skis. Give me your phone. Oh. You're not gonna call him, right? Do you think I'm an idiot? No. Say it. הסרט הוא באמת סרט יפה, סרט על בנות, אבל גם הבנים באמת יוכלו ליהנות ממנו, יוכלו להיכנס לעולמן המופלא של הבנות ולראות מה הן באמת אוהבות, ואולי ככה ליהנות. זהו, עכשיו חשוב גם להזכיר שסרט יוצא ביוני ושווה לחכות. באמת, באמת, שווה לחכות, אבל עכשיו, בואו נשיר ביחד את השיר שבאמת כולנו אוהבים במיוחד. אני מאוד אוהב. איזה שיר זה? הבנים והבנות. בואו נראה את הקליפ. הבנות שולטות, אין ספק, מצדנו, תתנתק, שעות יותר יפים, דבשות יותר טוב, בניגוד לכן גם נוהגות בנשות. הן עם הרבה יותר חכם בפלימו, וגם הרבה הרבה יותר עסקית, לא מתביישות ברגשות, אנחנו לא בוחות בסתר. אם חברה קוראת לי, לא רואה אותך ממטר, הבנים שולטים, זה ברור מופעים. טוב, בואו נראה עכשיו את התוצאות שלנו. בואו נראה את התוצאות. בואו נראה. אוקיי, אוקיי. בנות, להחזיק אצבעות. בנים, להחזיק אצבעות. בנים. בנים, תחזיקו אצבעות. בואו נראה. וזה זעת ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. מה? אתה מאוד יפה. אבל אנחנו המין החזק, רודריגו, נכון שאנחנו המין החזק? נציגת הבנות חן, מה יש לך להגיד על הניצחון? היה נהדר. היה נהדר? עבדתם קשה? כן. כן? בנות, מה יש לכם להגיד על הניצחון? איזה כיף. מה, איך אתם הולכים לראות את הסרט לבד או עם הבנים? אני רוצה לדבר על הבנים, איך הם הפסידו. אתם הולכים לקייב ולהגיד לבנים איך הם הפסידו? יש לכם משהו להגיד לקבוצה ממול, לבנים? כן. שזה בסדר שהם הפסידו, זה לא נורא, זה רק משחק. מינימום, הם יצאו לסרט בפעם אחרת בהזדמנות אחרת. לא תזמינו אותם איתכם? אפשר להזמין אותם, אין בעיה. בנים, אתם תבואו עם הבנות בסרט? וסער, מה יש לך להגיד על ההפסד? שהם שיחקו יפה, ואם הם שיחקו טוב, אז מגיע להם. נכון, יפה, כל הכבוד. ועכשיו אתם לקחו את הקלטת הביתה, תראו ו... איזו כיתה, איזו כיתה. רודריגו, אני מקווה שגם... פרגון משני הצדדים, זה חשוב. שגם בני לבנך יהיה כזה פרגון, שיהיה בני לבנך יהיה כזה פרגון. תראה איזה יופי, הבנים והבנות. לא כמונו כל הזמן רבים בחדר הלבשה. תביא לי את החולצה, תביא לי את זה. כל הכבוד לנו, אבל עכשיו, עכשיו, בואו נראה כולם ביחד עכשיו. שרלוק הולמס! הגיע לסיומו.
נכון שרודריגו מאוד יפה? די, נו, סופי, די, באמת, די, כל מה שאתה אומרת שאני מסמיק, די, חלאס. סליחה, אבל אתה יפה. די, לא, אבל די. אוקיי, סליחה. אז אתה יודע מה? כדי שתסלח לי, אוקיי. אני רוצה להקדיש לך את השיר שכל הילדים בבית בחרו. באמת? זה רודריגו, בשבילך. וואו, תודה רבה לך, סופי, תודה רבה לכל הילדים. ועכשיו, עכשיו, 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 ממש עכשיו, אחרינו חדשות 5:30, אז אני ורודריגו הולכים להתעדכן. תתעדכנו בכל מה שקרה היום. ואנחנו ניפגש מחר. ביי! אמרו לי שאני עומד בשלישייה. איך היה להפסיד? היה כיף, אבל... להפסיד? אנחנו ניצחנו, לא הפסדנו. זה בן, זה מסתיים ב-6, משהו כזה. קודם כל, הבנים הפסידו, זה לא נורא, כי הם צריכים לקחת את זה במשחק, בדיוק, שהעיקר שהם נהנו. אנחנו מאוד מאוד שמחות שניצחנו, ואנחנו בתנחומים, אנחנו מאוד מאוד עצובות שהפסדתם. כולם מקרא, צריך להיות ספורטיביים ואפילו ברוב הבנות אנחנו רוצות להזמין לסרט את הבנים אני אהבתי הכי שנתחלה נו, לא נהנית? לא משהו, משהו מיוחד? אם הנכון ולא נכון את הקטע הראשון שראיתי אותי בטלוויזיה הבנים בנות קטע אני הכי אהבתי גם את הניצחון שניצחתי בג'נגה וגם אהבתי להפסיד בכבוד את הג'נגה? את האחד פעם שופרצת משחק הג'נגה זה קטע שהבנות ניצחו זה קטע שהבנות ניצחו שרודריגו בסוף התחלק העברית את הקטע שהבנות ניצחו, את הבחירות אהבתי את כולם! לפחות אחת. זה בטח, אורסה. שפסדנו! את הג'נגה, את הקטע של הג'נגה. את החזרות, מאוד מאוד אהבתי. זה מעניין איך שאתה רואה את החזרות, שפעם אחת ואתה זה שבעצם מופיע בחזרות.